קשה היה היום להישאר אדיש לבכי אחד של ילד אחד, מוישי בן השנתיים, בוכה. את המילה שלרובנו הייתה המילה הראשונה שלמדנו כשנולדנו, בוכה ואין עונה. סבתא יהודית לוקחת אותו על הידיים, מנסה להרגיע, מנסה לנחם. שלשום היה הילד הזה בן שנתיים, והנה הוא יתום מאב, יתום מהם, והוא עדיין לא מבין, עדיין לא יודע. מי שמטפל עכשיו במוישי הוא חברה ההודי של סנדרה. המטפלת ההודית הצליחה להימלט בדקות הראשונות אחרי ההשתלטות של המחבלים הפקיסטנים. אדוני נתן, אדוני לקח. יהי שם אדוני מבורך מדע בדולם. God give me 2 kids. Rivki got me 5 kids. חברי הקהילה היהודית במומבאי הצטופפו היום כדי להעניק כבוד אחרון לרב שלהם, לרב של בית חב"ד. רבים מהם היו אורחי קבע בבית חב"ד של הרב הולצברג. בעזרת השם, אנחנו נמשיך את הדרך שלהם, אנחנו נמשיך בבית חב"ד את הפעילות של הרבי, נמשיך פה, בעזרת השם, אני ואשתי נערכים לעצמנו להמשיך את הדרך שלהם פה. עד שיגדל הילד מוישי, הוא יהיה פה בית חב"ד פה. אין לי מילים. אחרי הטקס המרגש כאן בבית הכנסת היהודי הגדול של מומבאי, כנסת אליהו כאן מאחורינו, המשטרה ההודית מציבה כאן הבטחה, אבל הסוגיה כאן רחבה בהרבה. על אף מוסד יהודי כאן בהודו אין הבטחה. המחבלים שהגיעו מפקיסטן ידעו זאת, ולכן הציבו את בית חב"ד כאחד היעדים המרכזיים לפיגוע. פה זה החידוש המצוות של הרב. אלה הן התמונות שהגיעו לידינו היום מתוך בית חב"ד, בית שהיה עד יום רביעי האחרון, מקום מפגש שוקק חיים ושמח. היום הוא חרב, הרוס, כל הקירות מפוצצים ברימונים, מקלעים כבדים ונשק קל ומטעני חבלה. אין פינה אחת שאין בה הרס ודם. לבני הערובה לא היה שום סיכוי לצאת מהירי הזה בחיים. ההרס הגדול ביותר הוא בקומה השלישית, בבית המדרש. כיסאות ושולחנות הפוכים, דם הקורבנות בכל מקום. המשרד של רב חב"ד, גבי הולצברג ז"ל, חרב. כנראה שכאן ריכזו המחבלים הפקיסטנים את בני הערובה. מה, קראו את כל הספר תורה הם קראו? לא, זה משהו ספרי התורה המנוקבים בכדורים הוצאו מתוך בית חב"ד ההרוס, והם במטוס חיל האוויר בדרכם לישראל. ספר התורה קרה אחרי מות קדושים. כן, אנחנו נמצאים כאן בשדה התעופה של מומבאי, הודו. מאחורינו מתארגנת המשלחת הישראלית לחזור לישראל במטוס חיל האוויר. מטפלת ההודית סנדרה סמואל, שהצילה למעשה את התינוק מוישי, הגיעה לכאן לשדה התעופה כאשר מוישי בזרועותיה. אור הלר, חדשות 10, מומבאי, הודו.